אז מה קורה חברים, ברוכים הבאים לסבנטיקה בילו זירו. אז היום חברים אנחנו הולכים לנסות ולמצוא את הסיטראק מודיול, ובעצם אני רוצה בפרק הזה לבנות את הסיטראק. שהסיטראק, מי שלא יודע, זה בעצם סוג של כמו הסימוף מהסבנוטיקה, הסדרה המקורית שעשיתי. בעצם קראנו לזה, לסימוף הזה קראנו לו משה, ולסימוף הזה בעצם יש סוג של תפקיד שונה ממה שיש לסיטראק. בעצם סימוף זה היה סוג של צוללת שהיא גם צוללת תקיפה כזאתי, שבעצם יכולנו לראות כאלה טילים וכל מיני דברים כאלה דרך הצוללת הזאת. עכשיו סיטראק זה בעצם סוג של כמו רכב מים, והמטרה שלו היא יותר שונה. כאילו המטרה של סיטראק, בעצם אנחנו יכולים שם לחבר לקבינה של הרכב, אנחנו יכולים לחבר כל מיני כמו ריבועים כאלה, וכל ריבוע זה בעצם עושה משהו אחר. למשל ריבוע אחד יכול להיות פבריקייטור, שזה בעצם המכונה הזאתי, וריבוע אחד יכול להיות סטורג' שבו אנחנו יכולים לשים את הלוקרים, ויש לנו גם עוד איזה כל מיני דברים שאני לא ממש יודע, אבל אפשר לחבר כל מיני דברים שונים כאלה. אני יודע שאפילו יש סוג של קובייה כזאת עם טלפורט, שאני לא יודע אם זה בדיוק יעבוד כרגע בשלב הזה של המשחק, כי אני חושב שהם לא ממש הוסיפו את זה עדיין. יש פה הרבה דברים שהם עוד לא הוסיפו. מה שכן, אני מקווה שבפרק הזה אנחנו נוכל למצוא את את הפרגמנטס, ובעצם נוכל לבנות. ואומייגאד, אנחנו עוד הפעם בסופת שלג. אגב, אם אני כבר מזכיר סופת שלג, בפרק שעבר אנחנו בעצם מצאנו מקום חדש, שבעצם האזור הזה שאתם רואים פה על המסך, שקוראים לו גלאסיאל בייסין. בעצם שם מצאנו מפלצת חדשה שקוראים לה מורדר דוגס, זה בעצם כלב רוצח. למרות שאגיד לכם את האמת, זה לא ממש נראה כמו כלב. בזמן שאני מדבר חברים, אני אסוף את הבומרנגים האלה, כי בוא לפה, כי אני צריך לאכול. הנה, מצאנו עוד אחד כאן. אני רוצה להתחיל לאכול, להשיג קצת אוכל. מים יש לי בכמויות, אז אני לא דואג. אז מה שאני אומר, שגילינו אזור חדש, גילינו את המפלצת, וגילינו בעצם סוג של כמו בסיס כזה, שכעיקרון עדיין לא בנוי, אז אנחנו לא ממש יכולים לחקור אותו. אבל מה שכן, מצאנו שם את הרובוט פינגווין. עכשיו אנחנו יכולים לבנות רובוט פינגווין, ואני הולך לבנות אותו כנראה באחד הפרקים הבאים, כי לפרק הזה אני רוצה בעצם לבנות רק את הסיטראק. אני אכין שתיים כאלה, שתי דגים, נראה לי שזה יספיק לי. אין לי מושג איפה אני אמור למצוא את הפרגמנטס של הסיטראק. אני אנסה לחפש פה בטוויסטד ברידג'ז האלה. אני יודע שהם גם יורדים עמוק מתחת למים שם, כאילו עמוק מתחת לאדמה יותר, נכון גם? אז אני אבדוק, אולי אני אמצא את זה באזור הזה. עכשיו, עוד דבר שגילינו בפרק שעבר, זה את כל המערכת המזג האוויר שהם הוסיפו במשחק. ובעצם גם התלוננתי על הקטע שממש קשה בזמן סופת שלג, שנראה לי אנחנו כרגע עכשיו בסופת שלג, כן? כן, ממש מטורף. אז בעצם התלוננתי על זה שזה יותר מדי OP, ובעצם אנחנו גם קופים מהר מדי, ואז אפשר למות, וגם בזמן הדבר הזה אז אי אפשר לראות שום דבר. עכשיו, מסתבר שיש לזה סוג של פתרון. יש חליפה שאנחנו כנראה נוכל לבנות בעתיד, אני לא חושב שנוכל לבנות את זה כרגע. והחליפה הזאתי, שראיתי איך קוראים לה, נראה לי, אני חושב שקוראים לה חליפת קרח או משהו כזה. ובעצם החליפה הזאת היא תשמור על החום גוף שלנו, ובעצם אנחנו נקפה קצת כאילו לא מהר מדי. אני לא חושב שזה כל כך יפתור לנו את הבעיה הזאת, אבל עדיין זה לא פותר לנו את הבעיה של שזה שאנחנו, שאי אפשר לראות שום דבר בזמן שאנחנו כאילו חוקרים את האזור מעל המים. ואו מיי גודנס, נתקעתי פה בקרחון, אני אפילו לא יודע לאיפה אני הולך. אני מנסה למצוא את הפרגמנטס, ואני גם לא יודע ממש איפה אני אמור לחפש אותם.
יש פה גם את הבסיס הזה שגם הם עוד לא בנו, אז אי אפשר גם לחקור אותו. אתם ראיתם את זה? היה נראה לי ברק. איזה פגע בתוך הדבר הזה שם. ממש מפחיד, אתם רואים את זה? Oh my goodness. Oh my goodness, מעניין אם זה יכול להרוג אותנו, או להוריד לנו חיים הדבר הזה. טוב, אני רוצה להמשיך לרדת ללמטה. אני יכול לעשות סקן למשהו. בלוד רוט. שורש מדמם? אוקיי. לא רוצה יותר מדי להתרחק למטה כי אין לנו מספיק אוויר. זה גם נראה למשהו חדש. יש פה הרבה דברים חדשים שאני רוצה לגלות אותם. הם הוסיפו נראה לי כל מיני מפלצות חדשות. Oh my goodness. זה נראה אכזרי ביותר. זהו, הקטע שאני לא ממש יודע איפה הסיטראק מודיולס האלה צריכים להיות. צריך לעלות ללמעלה כי כבר אין לי מספיק אוויר. אבל שאני יכול גם לקחת את הדבר הזה. 30 seconds. כן, נראה לי שעדיף שאני אתחפף מכאן. אני לא חושב שיש פה משהו ממש נחוץ לנו. או, רגע, מה זה? מוביל, וייקל ביי. אה, זה, אוקיי, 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 חברים. אוקיי, זה טוב, זה טוב. עכשיו, לפני ש... מה זה? זה סתם סולט. אני רוצה רגע לעלות ללמעלה ולשאוף אוויר. ואני אגיד לכם גם מה מצאתי. נראה שגם לילה עכשיו. אוקיי, אז בואו נראה רגע מה מצאתי. מצאתי... איפה זה היה? הנה, מצאנו את זה. בעצם, דרך הדבר הזה, אנחנו נוכל לבנות את ה... הרגע, חסר לי מים. יופי, עכשיו אני רגוע. אז בעצם, אני רוצה למצוא עוד שתיים כאלה, ודרך זה אנחנו נוכל בעצם כבר לבנות את ה... את הסיטראק. אוקיי, אז יכול להיות שאני... באמת צדקתי. נכנסתי לכאן בפוקס. כי אמרתי שזה הכי קרוב לקפסולה שלנו. אז אמרתי, אני אבדוק את האזור הזה. מסתבר ש... מה זה? סימנקי... מה זה? זה ביצה של סימנקי? אומייגאד. סימנקי... אני צריך לעשות סקן לשתיים כאלה משום מה. לא יודע בדיוק מה אנחנו צריכים לעשות עם זה גם. סימנקי נסט, איזה מגניב זה. טוב, ממשיכים בחיפוש. זהו, הקטע שהחמצן שלנו יורד ממש מהר ואני לא מספיק... 30 seconds. אני לא מספיק לבדוק הכל, אז אני כל פעם צריך לחזור וללכת ולחזור. בגלל זה אני ממש מת כבר לבנות את ה... את הסיטראק, כי איתו אנחנו בעצם נוכל לרדת עד כמעט לאלף מטר. או, מה זה? לייזר קאטר פרגמנט. אוקיי. מוזר שיש פה הרבה מאוד דברים בתוך האזור הזה.
הקטע שאני לא מוצא את החלק השלישי. מה שמפחיד אותי לדעת זה אם אני צריך לרדת עוד יותר עמוק בשביל למצוא את זה. או, רגע, מה זה? האם זה מה שאני צריך? Hell yes! או, איזה מזל. אוקיי, נייס, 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 חברים. התקדמות מעולה. טוב, אז אני חושב שהגיע הזמן ללכת חזרה ללמעלה. נראה לי שסיימתי לבינתיים. או, מה זה? מה קרה? נגמר לנו הסוללה? או, זה לא טוב, חברים. זה בכלל, בכלל לא טוב. נראה לי אני חייב להחזיק עוד קצת סוללות על הדרך שיהיה לי איתי, כאילו איתי בתוך ה... בתוך האינבנטורי שלי. טוב, אז בואו נראה מה יש לנו כאן. אוקיי, יש לנו את זה. אנחנו צריכים עדיין למצוא את החלק השלישי של סנופוקס ואת כל ה... את הפולס קנון, למרות שאני אף פעם לא כל כך משתמש בזה, והלייזר קאטר עדיין לא מצאתי שימוש. למשחק הזה, במשחק הקודם היה לנו הרבה מה לעשות איתו, במשחק הזה כרגע אני לא ממש יודע מה אפשר לעשות. טוב, אז אני אחזור עכשיו בחזרה לבסיס הזמני שלנו. אוקיי, אחרי מיליון שנה חזרנו בחזרה לבית, ואני מתכוון מיליון שנה כי לקח לי הרבה מאוד זמן. טוב, אז בואו נראה מה אנחנו צריכים בשביל לבנות את המתקן הזה שלנו. אנחנו צריכים טיטניום אינגט, ואנחנו צריכים פאוור סל. טיטניום אינגט זה לא בעיה, יש לנו מלא טיטניום, אז אנחנו פשוט הולכים לייצר טיטניום אינגט. זה אמור להיות טיטניום אינגט. אנחנו צריכים 10, אנחנו צריכים עוד 4 כאילו כאלה. יש לנו 6, אז זה 7. 8, 9, 10. יופי, זה יש לנו מספיק. אני גם שמתי לב, אתם רואים פה בצד ימין למעלה מראה כמה אנחנו צריכים, נגיד סתם אני רוצה לבנות סוללה, אז אני מסמן את הסוללה, ואז זה בעצם מראה כמה אנחנו צריכים משאבים בשביל זה. זה גם משהו חדש שלא היה. אוקיי, אז בואו נמשיך הלאה, בואו נראה מה אנחנו צריכים עכשיו. אנחנו צריכים לבנות פאוור סל. בשביל זה אנחנו צריכים סיליקון ראבר, ש... אנחנו משיגים את זה מהדברים האדומים האלה. הם היו פה באזור איפשהו. נראה לי בצד הימין פה שלנו, אני כבר לא כל כך זוכר. זה אמור להיות דרך הקריפ ויינסיד. או קרפוויין סיד קלאסטר או משהו כזה. או הנה מצאתי. איזה מוזר, מה מהצמחים הקודמים שם לא הצלחתי לקחת את זה? הנה, יש פה בכמויות. רגע, איפה זה היה? הנה, לקחתי כבר 1, 2, 3, 4, 5 כאלה. וזה במקום ההוא איפה שהיו את הסימנקיס האלה, אז שמה זה לא היה. נבנה את הפאוור סל. זהו, אני חושב שאני יכול לבנות את זה כבר. אז אני אבוא לכאן, נעשה את הוויקל ביי. אנחנו נשים אותו למעלה, ובעצם זה ייפתח כזה, ודרך שם נוכל כבר לבנות את ה... אין לי מקום, אוקיי, אז רגע. אני אשים את הקופר אור הזה, אין לי מה לעשות איתו. יופי, מעולה. אז אנחנו שמים את זה פה למעלה, זה הולך להיפתח כזה, ודרך שם אנחנו נוכל... לבנות את, את הדבר הזה. אני רוצה לשים אותו קודם כל כאן. טוב, עכשיו אני אשים אותו איפשהו פה, בצד הזה, או ש...
שים את זה פה איפשהו. יחסית, יחסית רחוק קצת. נשים את זה כאן. יופי, בואו ניכנס לזה ונראה מה אנחנו צריכים בשביל לבנות את הסיטראק. אני לא יכול לבנות בכלל את הסיטראק, שתבינו. אז מה חסר לי? מסתבר שאני צריך למצוא בנפרד את ה... את הסיטראק מודיול, שחשבתי שאני כבר יוכל לבנות את זה ישר. שאלה היא איפה אני אמור למצוא את זה. טוב חברים, אז אני חושב שאנחנו צריכים להמשיך ולחקור. כנראה אני צריך למצוא את המודיולס האלה גם איפשהו על הרצפה. אז אני אמשיך נראה לי לחקור את הטוויסטד ברידג'ז האלה. זה נראה לי שהכל נמצא באותו אזור יחסית. הוא נראה לי מצאתי משהו חברים, חכו רגע. מה זה? או, אוכל. נייס. מה יש לנו כאן? נראה לי לקחתי בגור מים או משהו כזה? PDA? לא, זה קומפס. אבל רגע, איך זה יכול להיות? אני הייתי באזור הזה. איזה מוזר חברים, אני ממש מבולבל, אני בדיוק הייתי באותו אזור ולקחתי את כל מה שהיה שם. טוב, אז בואו נאכל. לא, אני אחכה בינתיים, זה נותן לנו 75, אני לא רוצה כרגע לאכול את זה. מה שכן, אני יכול לשתות את המים, אני אשתה את המים האלה. בואו נראה מה קורה כאן. הנה, מצאנו את זה, את הקומפוס, שזה נחמד, אבל זה לא מה שאני רוצה. אנחנו נמשיך לחקור אז. סיטראק לוג 2. נייס. נראה לי שאנחנו בדרך הנכונה, חברים. ירדתי ממש עמוק לטוויסטד ברידג'ז. זה ממש כאילו עמוק. הנה, מצאתי עוד משהו. אני מוצא הרבה PDA. אומייגאד, מה זה הדבר הזה? זה נראה לי מפלצת חדשה, אני לא זוכר שהיה דבר כזה. ניסה להרוג אותי. הוא נראה לי מצאתי משהו. איזה באסה? אני אוציא את הסוללה רגע מכאן ואני אחליף את זה בזה כי אני חייב סוללה וזה בדיוק מה ש... אני לא רוצה לאבד את זה כי זה בדיוק מה ש... אני מת למצוא. טוב, אז מצאנו אחד, צריכים למצוא עוד שתיים כאלה. הנה, זה השני. אוקיי, זה לא כל כך קל. אני חשבתי שיהיה הרבה יותר קל למצוא את זה, אבל... ממש קשה, עד שאני הבנתי בכלל שזה נמצא כאן. לקח לי יחסית הרבה זמן. מקווה שהחלק השלישי לא יהיה ממש קשה למצוא. ג'יזוס! אומייגאד! אומייגאד, מה זה? מה זה? עזוב אותי! עזוב אותי! אומייגאד, הצמחים האלה תופסים! ראיתם את זה? אוקיי, לזה לא הייתי מוכן בכלל, לא ידעתי שאם אני מתקרב אליהם אז הם פשוט כאילו... הם גוררים אותי כזה אליהם ומנסים... מנסים להרוג אותי, אוקיי? מלא יצורים תקפו אותי בפרק הזה. אתם רואים? זה כאילו תפס אותי כזה ואני... או שיט, מה זה היה? What the hell? מה, זה אכל אותי עכשיו? אה?
אני נהרגתי או משהו כזה? אני לא יודע. הייתי בתוך הפה שלו, אבל אני עדיין חי כאילו. זה מוזר. הוא תפס אותי כזה עם היד שלו או מה שזה לא היה. אני כבר מפחד להתקרב אליהם. אני רוצה לבוא, נגיד, לקחת את החמצן, אבל אני מפחד שהם יתפסו אותי. הנה, מצאתי עוד אחד, חברים. אוקיי. צריך סוללה. נחליף את הסוללה הזאת. למזל, יש לי עוד איזה שתי סוללות, אז אני סבבה. סיטראק סטורג'. אני מוצא את הסטורג', אני לא רוצה את הסטורג', אני רוצה כאילו את הסיטראק עצמו. אבל מסתבר שכאילו הסטורג' והסיטראק נמצאים באותו מקום כאילו. זה יחסית נחס, אבל אין מה לעשות חברים. אנחנו נמשיך לחפש. אני קצת אזהר מהצמחים האלה. מעבר לזה אנחנו אמורים להיות בסדר. או הנה מצאתי עוד אחד. הנה זה הסיטראק. הקודם היה סיטראק מודיול. יופי, מצאנו שתיים. הקטע זה שאין לי מספיק חמצן, זה מה שמפחיד אותי. זה לא כל כך נותן לי נחת. אני יותר לחוץ מהחמצן מאשר כל דבר אחר. אוקיי, נייס. הנה סיטראק. למרות שזה סיטראק רגיל. או שיש להם פשוט אותו תמונה, זה גם יכול להיות. או שיט, לא, זה היה רעיון לא טוב לעשות חברים, זה היה רעיון לא טוב לעשות. תברח! תברח ממנו! אומייגאד, עדיין מנסה לתפוס אותי. הצילו! הצילו! אומייגאד! איזה צמח מעצבן. מה זה? בעצם פה נראה לי הייתי כבר, כן, פה נראה לי הייתי, או שלא הייתי? איך לא הייתי פה? פריקורסר טכנולוגי. 30 seconds. גם לזה הסוללה נגמרה. אני אומר לכם שמשהו פה עם הסוללות האלה לא נראה לי בסדר. טוב, אז אני עולה בחזרה למעלה. 30 seconds. והבחורה הזאת מלחיצה אותי, כל פעם אומרת לי יש לך 30 שניות, ואני כזה, אני יודע. פחד אטומי. איפה נכנסתי לעזאזל? אז זהו חברים, לצערי הרב אני לא אספיק בפרק הזה להשיג את כל המשאבים בשביל לבנות את הסיטראק עצמו. אבל לפחות מה שהשגנו בפרק הזה זה בנינו את המובייל וייקל ביי ומצאנו את הפרגמנט של סיטראק, אנחנו רק צריכים לבנות אותו, ואפילו כמעט מצאנו את הסטורג' מודיול, שזה גם ממש ממש מגניב. אז חברים, בפרק הבא אנחנו נשיג את כל המצרכים, נבנה את הסיטראק ונחזור לחפש את המודיול של הסטורג', כי בעצם זה ייתן לנו ככה לקחת לוקרים איתנו ביחד עם הסיטראק. אז זהו חברים, אני אסיים פה להיום, תודה רבה שצפיתם, אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים, בסרטון הבא.